יכול להיות שאי אפשר. אה, אוקיי. אי אפשר להתייאש. אפשר, מה זה? זה כאילו, זה קורה, יש אנשים שזה קורה להם, כאילו, אבל להתייאש במובן של להבין עד הסוף, או לקלוט משהו, זה שאני לא מצליח להסביר אותו במילים. אבל זה משהו שאני פתאום לפעמים מבין שוואלה, מה זה הדבר הזה שאני קורא לו רע? בסדר, הוא רע, אבל... מה הופך אותו לרע? הוא פתח בדיוק אותו... יש אותו פוטנציאל. מבחינת הפוטנציאל והנוכחות שלו במציאות, הוא בדיוק אותו דבר כמו הטוב. זה ביחס לרגע הבא. ביחס לרגע הבא, הרע ביותר והטוב ביותר יכולים להוביל לאותו מציאות. כי יש שני נתיבים שיכולים להוביל לאותו כיוון. נכון, וגם ברגע הזה באיזשהו אופן, אם אני לא אכניס לזה את המחשבות שאני סובל, או שטוב לי, יש איזשהו שקט במציאות. אין את ה... אתה רק תזכור שאני צריך לתת לך תשובה על מה זאת אומרת שבטוח שיהיה טוב. כי אני עכשיו מסביר שיהיה רע, אבל אחר אני צריך להסביר לך מה זאת אומרת להיות בטוח שיהיה טוב. העניין זה עניין הבנת המהות של הטוב והרע. אוקיי, זה העניין. אני תמיד אומר, תשאל את עצמך, כל הסבל נוצר שאתה אומר זה טוב וזה רע. עכשיו, דרך אגב, בן אדם שאומר שהוא התייאש לגמרי, מה זה נקרא התייאש לגמרי? שמבחינתו נגיד הכל רע. ואין סיכוי שישתנה טוב. כן, לא, מבחינתו, שגם אם ישתנה זה יהיה רע אותו באותו מידה. לא שאין סיכוי, שגם אם ישתנה זה יהיה רע באותו מידה. אני חושבת שיהיו שקלאסי זה שאתה לא מדמיין שיש סיכוי, שאתה בריא, שאין לך כמו שיהיה רע. אם היית מיואש לגמרי לא הלך רע, אם היית מיואש לגמרי לא הלך רע, אני אסביר לך משהו בנקודה. הרבה אנשים בטוחים, תראי, תבין את המהות של הדבר. האדם יש בתוכו נגיד 100%, נגיד יש לו סקאלה כזאת של ייאוש ותקווה. עכשיו יכול להיות שהוא מיואש ב-99%, אבל לא ב-100%. כי אם הוא היה מיואש ב-100%, הוא היה מאושר מוחלט. אני אסביר את העניין. הייאוש והתקווה של האדם נובעים מתפיסת הטוב והרע שלו. כל זמן שאתה חושב שיש טוב ורע, ממילא זה אומר שיש יותר טוב ופחות טוב, ואז אתה תמיד תרצה להרגיש יותר טוב. עכשיו אני אסביר משהו. בן אדם שאומר שהוא התייאש לגמרי, אומר, אני התייאשתי לגמרי. איך אפשר לבדוק? כשבן אדם אומר, אני התייאשתי לגמרי, פירושו שהוא אומר שמבחינתו הכל רע באותו מידה. זה נקרא ייאוש לגמרי. כי אם יש עדיין דבר טוב, אז לא התייאשת לגמרי. עכשיו, איך אפשר לבדוק אם בן אדם התייאש לגמרי או לא? פשוט באים ונותנים לו סתירה. אם זה לא מפריע לו, אז זה סימן שהכל טוב לו באותו מידה. אבל אם הוא אומר, לא, אל תיתן לי סתירה, זה אומר שהוא חושב שיש יותר רע ופחות רע. מה שאני בא להגיד, שבן אדם שחושב שיש יותר רע ופחות רע, זה עדיין אומר שהוא חושב שיש טוב ורע. את הבנת את הנקודה, תתרכזי. ואתה אומר שזה רע. שזה רע, נכון. תביני, כאילו, אני מתישהו חשבתי שהתייאשתי לגמרי. אז פתאום כאב לי הראש שחבל על הזמן, ואז אמרתי, לוואי שלא יכאב לי הראש. ואז אמרתי, תורא לא התייאשת לגמרי, כי אם היית מתייאש לגמרי, אז מה אכפת לך שכואב לך הראש? שניהם רעים באותו מידה. אתה אומר, לא, נכון שהכל רע, אבל אם כואב הראש זה עוד יותר רע. אם זה עוד יותר רע, סימן ששני יותר טוב. אז אתה עדיין חושב שיש טוב ורע. אבל זה נשמע מצב טוב, כי אז יש לך תקווה. תקווה למה? שיעבור לך. בסדר, יש לך תקווה ואתה סובל. תקווה ואתה סובל. אתה אומר שתקווה שווה סבל? ברור. אי אפשר לסבול בלי תקווה. וואו. מתי אתה סובל? כשאתה מקווה שיהיה לך טוב. אם היית מאבד כל תקווה, היה לך טוב. רגע, יש משהו בעיה.